שלום לכם, טוב לראות אתכם. ומכאן והלאה אנחנו נמשיך למישרין עד סוף הסמסטר, בלי הפסקות, ואני חושבת שיהיה לנו רצף ראוי. בפגישה שלנו היום, שהיא במידה רבה המשך לפגישה הקודמת שעסקה בתערוכות הגדולות, אני אדבר איתכם על הולדתה של תופעה מודרנית לגמרי שמוכרת לכל אחד ואחד מאיתנו, וזו החנות הגדולה או חנות הכל בו. בתקופה שאנחנו נדבר עליה היום, התופעה הזו הייתה ממש בגדר מהפכה. השיעור הזה קיבל את השם שלו מרומן של אמיל זולה, או בונר דה דאם, שיצא לאור ב-1883 ותורגם לעברית כגן עדן לאישה. אבל אנחנו לא נתחיל את הדברים שלנו היום מבית הקולבו, או בדיון בבית הקולבו שכתב עליו זולה, אלא מאירוע, ממהומה אלימה שהתרחשה ממש בכניסה לבניין שאתם רואים לפניכם בתמונה בלונדון. והמהומה הזאת התרחשה בחמישי בנובמבר 1876. והחמישי בנובמבר הוא יום מיוחד בלוח השנה הלאומי הבריטי, משום שזה יום גיא פוקס, שמיד אני אסביר מהו. המהומה הזאת התחוללה בפתח, ממש בכניסה הראשית של החנות החדשה לגמרי, וייטליז, ווייטליז מוקמה בווסטבורן גרוב, במערבה של לונדון, באזור שאתם מכירים אותו בשם בייזווטר, ונמצא ממש בפאתי אוקספורד סטריט, זאת אומרת על ציר התנועה המרכזי בלונדון ממזרח למערב. למקום של המהומה הזאת, בפתח החנות וייטליז, לזמן שלה ולאופי שלה, הייתה חשיבות ומשמעות מיוחדת. וייטליז הייתה חנות הקולבו הראשונה בלונדון ובבריטניה כולה. וויסטבורן גרוב הייתה כאמור צומת לונדונית חשובה מאוד. ויום הזיכרון לגיא פוקס חגג את הכישלון בראשיתה של המאה ה-17 של מזימה או קשר להתנקש בחייו של המלך הבריטי ובית הלורדים באמצעות התמנה של אבק שריפה מתחת לבית הלורדים. הקשר הזה נכשל, אבל מדי שנה מאז גיא פוקס דיי וגיא פוקס נייט שלאחריו הפך לחגיגה לאומית ומלוכנית מאוד ואימפריאלית מאוד, ובדרך כלל גם אנטי-קתולית, משום שזה היה קשר קתולי נגד המלוכה הפרוטסטנטית הבריטית. עכשיו, ב-1876 הסוחרים של אזור וויסטבורן ונציגים של סוחרים מלונדון כולה מחוללים מהומה לפני החנות החדשה והמודרנית הזאת, ובראש התהלוכות שלהם צועדים הקצבים של לונדון, כשהם לבושים במדים של קצבים באותה תקופה, שזה היו חלוקים כחולים כהים, ומתופפים בעצמות עם בשר עליהם ובסכיני קצבים. הם מביאים במריצה ממש לכניסה של וייטליז בובה ענקית של ויליאם וייטלי, בעל החנות ומייסדה, לבוש כגיא פוקס. ביד אחת הוא מחזיק צלע של בקר שכתוב עליה המחיר 5 שילינג, שזה מחיר גבוה, וביד השנייה הבובה מחזיקה ממחטה מפשטן שעליה כתוב 0.5 פנס לתריסר. אתם רואים גם את ההבדל הגדול, והם שורפים בהתלהבות את הבובה בפתחה של החנות. עכשיו, האירוע הזה בפתח חנות קולבו איננו קוריוז שכונתי או פיקנטריה,
הוא מפורסם בלונדון בכל אמצעי התקשורת וגם באמצעי התקשורת הבריטים הלאומיים כאירוע מכונן. מה מכונן בו? המפגינים מוחים כנגד שלוש תופעות שקשורות זה בזה, והמאומה שהם מחוללים מדגימה את התופעה הזו ממש כמו חלונות הראווה החדשים והנחשבים ההפכניים שמולם הם מפגינים. תופעה אחת שהם מגיבים אליה היא הופעתה של צורת מסחר כמעונאי חדשה לחלוטין, שהיא בגדר מהפכה. התופעה השנייה שהם מוחים כנגדה הוא מה שהם רואים כשבירה של מסורת ושל קולגיאליות ורגש שותפות בין סוחרים ובעלי עסקים קטנים. הם גם מתייחסים לתופעה שהם מנסים למחות כנגדה, המודרניות ודרכיה שמשתלטים על העיר. וייטליז, חנות הקולבו הראשונה בלונדון, לא רק הייתה מקום ומבנה, היא הייתה גם מוסד, והיא סימלה בתוכה את המודרניות, והיא איגדה בתוכה את הדרכים החדשות שבהם בני אדם התחילו בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-19 לסחור, לקנות ולמכור. שוב, אלו הם דרכים וזה עולם חדש של צרכנות שאנחנו נולדנו לתוכו והוא מוכר, אנחנו בני בית בו, אבל בתקופתו הוא היה בגדר מהפכה רדיקלית שתויגה גם כמודרנית. חנות הקולבו או הדיפרטמנט סטור או כפי שהיא נקראה בפריז ובקונטקסט הצרפתי לגרו מגזן, החנות הגדולה, הייתה אם כן תופעה שהיא בגדר חידוש. היא לא הייתה רק מקומית, היא לא התרחשה רק בלונדון ובפריז. זו הייתה תופעה, ממש כמו התערוכות הגדולות שדיברנו עליהן בפגישה הקודמת, זו הייתה תופעה גלובלית, עולמית, עם היבטים קולוניאליים. חנויות גדולות כאלה צצו בניו יורק, בפריז, בלונדון, בכל עיר אירופית וגם בטריטוריות של האימפריות המערביות. והסיבות לעניין שלנו בחנויות כאלה די מקבילות לסיבות שמנינו בפגישה הקודמת כאשר התייחסנו לעניין שבתערוכות הגדולות. הסיבה הראשונה לעניין ולסקרנות שהחנויות מעוררות בקרב היסטוריונים היא ההיבט האדריכלי של החנויות. הן ייצגו טיפוס חדש של מבנה עירוני שצץ ועולה במקומות שונים. ושוב, ההשראה למבנים הייתה הבניינים של התערוכות הגדולות, במיוחד הקריסטל פלאס בלונדון. סיבה נוספת היא כאמור המהפכה שהחנות עוררה או חוללה בסחר הקמעונאי בקנייה ומכירה, ובהקשר לכך הסיבה השלישית היא ההשפעה של החנות על הצרכנות המודרנית. חנויות הקולבו חוללו מהפכה צרכנית בעולם המערבי ובעקבותיו בעולם כולו. מהפכה הצרכנית שחלק מהתוצאות וההיבטים שלה אנחנו חווים היום. הסיבה הנוספת היא שהחנויות הפכו לאחד הסמלים המוחצנים והבולטים ביותר של המודרניות, של קצב החיים בעיר, של התנועה בה, ושל הזיקה של בני אדם למרחב ולצורות חדשות של פנאי. כאמור, החנויות הפכו לתופעה בינלאומית שאנחנו נתמקד בהיבטים המקומיים שלה בפריז ובלונדון.
ראשית, אנחנו נתייחס לשאלה מה היה כל כך חדש בתופעה הזאת. במה היא נפרדה, במה החנויות הגדולות, במה בתי הקולבו נפרדו מחנויות מסורתיות, מהמסחר המסורתי, מסוחרים לפני המאה ה-19 ומקונים או הלקוחות המסורתיים. לאחר שנעמוד על השינויים בין הישן לחדש, אנחנו נבדוק אותם באופן מיוחד בדוגמה המופתית של החנות מהסוג החדש, שגם הייתה ההשראה של אמיל זולה. וזוהי החנות בפריז, בגדה השמאלית, או בון מרשה, שהיא חנות הקולבו האירופית הראשונה, לא הראשונה, כי הראשונות היו בארצות הברית, אבל זו הייתה חנות הקולבו האירופית הראשונה, המהפכנית לגמרי, מבחינת הגישות שלה לכסף, לקפיטל, לארגון העבודה, לרציונליזציה של המסחר, לשימוש בכסף ולחיזור אחרי קונות וקונים באמצעות הפרסומת. אנחנו מדי פעם נדלג גם לחנות האחות שלה, אבל האחות הצעירה, שזוהי סלפריג'ס בלונדון, שהיא הרבה פחות ותיקה מווייטליז. היא הוקמה על ידי גורדון סלפריג'ס, שהיה אל הון אמריקאי, שהיה לו גם חלק מאוד נכבד בפיתוח התשתיות התעשייתיות של לונדון באותה תקופה. ואנחנו נבדוק את מקומן של החנויות הללו בהתפתחות העיר ובהתפתחות המודרניות. כפי שציינו ביחס למהפכות אחרות שהתרחשו בפריז ולונדון, כמו מהפכות פוליטיות או מהפכות טכנולוגיות, בשתי הערים הללו הייתה קיימת תשתית מאוד איתנה לשינוי. לונדון ופריז היו מרכזים גלובליים של סחר כמעוני או כמעונאי כבר מן המאה ה-18. זאת אומרת, הם לא נעשו בירות סחר במחצית השנייה של המאה ה-19. ולמרכזיות שלהן במסחר הבינלאומי היו שתי סיבות, שבאחת מהן לפחות נגענו בפגישה הקודמת. ראשית, היותן בירות האימפריה. הגישה של כל אחת מהערים הללו לטריטוריות קולוניאליות רחבות מאוד אפשרה על זרימה לאירופה דרכן של סחורות, של חפצים, של מאכלים, של תבלינים שלא היו מוכרות. וקשה להבין את התנועה הזו, מרכזיות שתי הערים, בלי הקשר הקולוניאלי הזה. השינוי הזה מתחיל להתרחש כבר בראשיתה של המאה ה-18, כאשר ללונדון ולפריז ובתי המסחר שלהם זורמים מאכלים ומשקאות שהיו אקזוטיים לגמרי לפני התקופה הזו, ולפתע הפכו לזמינים. לדוגמה, סוכר שהגיע ממטעי או מטעות העבדים באים הקריביים והאנטיליים, שהיו שייכים לבעלי מטעות בריטיים וצרפתיים, כגון המשקה האקזוטי קפה, שבמאה ה-17 לא ידעו בדיוק איך לשתות אותו, והתייחסו אליו כאיזה סוג של מרק מובחר. או למשל התה, שמהמאה ה-18 הפך לסחורה מוכרת באירופה. וביחד איתם טקסטילים כמו כותנה, כותנה צבעונית בדי הקליקו, שהגיעו מהודו ומפרס, או לדוגמה חרסינות ופורצלנים למיניהם שיוצרו בסין וביפן על פי ספציפיקציות של סוחרים בריטים וצרפתיים. זרם הסחורות הללו התגבר
ככל שהמאה ה-18 התקדמה. ובסופה של המאה הזאת, נוסעים ונוסעות שהגיעו לפריז וללונדון, או באופן מיוחד ללונדון, ציינו עד כמה שהחנויות שלה, או הבזרים שלה, זאת אומרת חנויות מעט יותר גדולות, היו אקזוטיות, וסחררו את הראש בסחורה האוריינטלית המיוחדת שלהם. בלונדון התופעה הזו בלטה עוד יותר מאשר בפריז בגלל היותה מרכז האימפריה המודרנית הגדולה ביותר. להיבט האימפריאלי של הסחר התלווה תהליך נוסף, הדמוקרטיזציה של הצרכנות. מוצרים ותוצרים שבעבר היו בגדר מותרות, luxury, הפכו בהדרגה מראשית המאה ה-18 לזמינים לכל, עד כדי כך שראו בהם הכרח, necessities. הם לא נצרכו יותר על ידי אליטות או על ידי הפטרונים המסורתיים של יצרנים, כמו למשל מלכים וחצרות המלוכה, או כמו למשל אריסטוקרטים, אלא גם על ידי זעיר בורגנים, עובדי כפיים, ואפילו על ידי איכרים משגשגים, משרתים ומשרתות שתמיד היו בחזית האופנה. לשני התהליכים האלה של קולוניאליזם ודמוקרטיזציה התלווה שינוי נוסף. בכלכלה הפוליטית, במחשבה הכלכלית המסורתית, צרכנות נתפסה בעבר כבזבזנות, כדבר לא יצרני. עד לסוף השליש הראשון של המאה ה-18, המילה לצרוך או צרכנות, to consume או consumption באנגלית, או consommer בצרפתית, יש לה משמעות שלילית, פירושה לחלות, להרוס, לחסל, לבלוע, והיא נתפסת כחטא. אבל כלכלני ראשית המאה ה-18 מתחילים לדון בצרכנות באופן הדרגתי, והמגמה הזאת גוברת יותר ויותר ככל שמתקדמים במאה ה-18, הם מתחילים לדון בצרכנות כתהליך יצרני. לבזבז כסף, ללכת על פי צו האופנה, זה להניע את גלגלי הכלכלה והמסחר. במאה ה-19 הצרכנות משתחררת מהאפקט או מההיבט המוסרי שלה, המוסרני, שמטיף ורואה בה חטא או מהלך לא תקין ופוגע בחברה, היא משתחררת גם מהמוסר בכלל, והיא הופכת לרכיב מרכזי בחיים המודרניים. אבל יחד עם זאת, צרכנות, מסחר, מכירה וקנייה, כפי שהם באים לידי ביטוי במקום או באתר המובהק שלהם שמוכר לכולנו, החנות, עדיין שומרים במאה ה-19 עצמה, ובמיוחד במחצית הראשונה שלה, על היבטים מאוד מסורתיים שלהם, ומאוד מבחינה, מנקודת המבט של הסוחרים ובעלי העסקים החדשים של המאה ה-19, גם מאוד קונסרבטיביים. קודם כל, הם שומרים בקנאות על הדפוסים של מכירה וקנייה. החנות הטיפוסית המסורתית מתמחה בסחורה אחת בלבד, ובענף מסחר אחד בלבד, עד כדי כך שחקיקות של העיר והמדינה אוסרות על סוחרים למכור יותר ממה שהם אמונים למכור אותו. בפריז אלה יהיו אריגים,
או מלבושים שמוכרים אותם בחנות אחרת, או פאות נוכריות, שוב בחנות אחרת, או נעליים בחנות ייחודית, או אביזרים מברונזה בחנות אחרת. בלונדון זה יהיה בחנויות למה שנקרא wet goods, זאת אומרת לקפה בלבד, לתה בלבד, למכשירים אסטרונומיים או מכשירים מדויקים וכיוצא באלה. חוץ מזה, הפרוצדורה של קנייה ומכירה הייתה אישית, פרסונלית, התקיימה פנים אל פנים והתבססה על העיקרון של העמידה על המקח, של מקח וממכר. מקח וממכר פנים אל פנים היה חלק מהאינטראקציה בין מוכרים, זה בדרך כלל היו זבנים גברים, וזה יהיה ככה אגב לכל אורך המאה ה-19 באופן מובהק, לבין קונות וקונים. והמשמעות של העמידה על המקח הייתה שבחנות המסורתית לא היו מחירים קבועים. והייתה לכך משמעות נוספת, שהקנייה והמחירה התבססו על אשראי, כלומר הם התבססו על אמון פרסונלי בין מוכר לבין קונה. החנויות גם לא הציגו סחורות לראווה. החנות כחיזיון ראווה שמפתה את הקונים בשפע של סחורות אינה מוכרת לפני אמצע המאה ה-19. חנויות להוציא חריגים היו מחסנים של סחורה, שאגרו סחורות שגם לא היו במבחר גדול באופן מיוחד. יתרה מזאת, בחנות שאלה הן תשתיות המסחר שבה, לא היה צורך בפרסומת. הפרסומת המודרנית נולדת עם החנויות הגדולות, עם חנויות הקולבו. היא אינה מוכרת לפניהן. למבנה הוותיק הזה, המסורתי, של סחר, של קנייה ומכירה אישיים, הצטרף היבט נוסף. שאנחנו ציינו אותו כאשר דיברנו על זהותם של עובדים בפריז ובלונדון במאה ה-19. אז ציינו, אם אתם זוכרים, שעובדים ובמיוחד עובדי כפיים יצרניים לא הזדהו בהכרח עם מעמד. הזהות שלהם לא הייתה מעמדית, היא הייתה השייכות לטרייד, למקצוע, למשלוח היד. זו הייתה זהות קורפורטיבית ששימרה בתוכה לא רק דפוסי עבודה, אלא גם דפוסי פנאי. הזהות, הרוח הקורפורטיבית הזו, מאפיינת גם את המסחר הישן. והזהות הקורפורטיבית הזו לא אימצה את הסיסמה של הליברליזם הכלכלי החדש. כלומר, היא לא קידשה בכל מחיר תחרות חופשית בלי פיקוח על כיסו של הלקוח. להפך, הראייה הקורפורטיבית גרסה שלכל סוחר מגיעה הזכות להתפרנס או להסתכר בכבוד. ולעיתים אנחנו רואים מחאות, כמו למשל ליד וייטליס בלונדון, ופה אנחנו מדברים כבר על 1876, על המדיניות של הוזלה פראית של מחירים, המדיניות של ריכוז סחורות ותחרות פרועה. אמיל זולה היטיב לתעד את החנות מהסוג הישן. חנות שנפגעה מהפיתוח המונומנטלי הגדול של פריז בימיו של הברון אוסמן. חנות שנפגעה מהתהליכים של הקפיטליזם התעשייתי. בצילה של חנות הקולבו הענקית
כן, עושר או גן העדן של הגברות או של הנשים, מתכנסת החנות הקטנה שנקראת אלבף של פעם, בבעלותו של סוחר שהיה מהגר צעיר לפריז, והקים חנות שהתמחתה במחירה של אריגים מהעיר אלבף בנורמנדי, שהייתה מפורסמת בבדים הללו. הביוגרפיה של החנות ושל הבעלים שלה, מר בודו, מאפיינים את הרוח הקורפורטיבית וגם המשפחתית, שהרי העסקים הללו היו עסקים משפחתיים, ומבנה המסחר שכפל את מבנה היחידה החברתית הבסיסית בתקופה, שהייתה גם היחידה הכלכלית הבסיסית ויחידת העבודה הבסיסית, וזו המשפחה. מר בודו מגיע לפריז, נכנס לעבודה כשוליית זבן בבית המסחר, מסיעים לו את ביתו של בעל החנות, כפי שסוחרים נהגו לעשות בערים באירופה המערבית, והוא יורש את החנות הזו, והוא גם מתעתד להוריש אותה למוכר, לזבן הבכיר, שלו הוא שואף בלי הצלחה להשיא את ביתו. החנות כולה, החלונות שלה, עלובים. הם אומרים עליבות מאוד גדולה ליד החלונות של חנות הקולבו שלידה. דרך החלונות שאינם חלונות ראווה, משום שהם אינם מפרסמים החוצה מה שנמצא בחנות, אפשר לראות ערימות של בד, את האבק שבחנות, והמקום כולו אומר לנו זולה, נראה כמו מרתף או כמו כניסה לאיזושהי מערה. אין להתפלא ששומרי המסחר המסורתי התמרמרו בגלל העלייה של הפנומן, התופעה החדשה הזו של החנות הגדולה, כפי שהקצבים צעקו ליד הכניסה לווייטליז בלונדון, live and let live, כן? תעזבו את התחרות, תנו מקום לכולם. הקרקע לעלייתן של החנויות הגדולות מהסוג החדש הוכשרה בהדרגה על ידי התפתחותן של שתי תופעות. האחת היא יצירה של מרחב עירוני חדש, מרחב מסחרי ייחודי שקיים לחנויות הללו. והשנייה היא מין יצור כלאיים בין החנות הקטנה לחנות המונומנטלית. ונתחיל מהמרחב החדש שמוכר לכולכם. המרחב הזה מומצא בפריז ממש בשנה הראשונה של המאה ה-19 הארוכה. וזהו בצרפתית הפסאז', באנגלית הארקייד, ובתרגום לעברית מעברים, כן, המעבר או המעברים, זהו תרגום בלתי מדויק, המעברים המחופים. עכשיו, הפסאז'ים היו מעברים שחיברו בין שני רחובות, נבנו לרוב בין שני בניינים ולעיתים באותו בניין, ואפשרו להולכי רגל לעבור בהם בבטחה, בלי להיות חשופים לפגעי מזג האוויר, לפגעי כלי התחבורה, או להטרדות של עוברים ושבים. הפסאז' הראשון בעולם הוא הפסאז' דה פנורמה, שנמצא בבולוואר מונמארט, מספר 27, אם אתם רוצים לבדוק, ויוצאים אליו ממוזיאון השעווה של פריז, מוזיא גרווה, ששמור בליבי מקום מיוחד לארכיונים שלו, כי אני עבדתי בהם הרבה בזמנו. אתם רואים את הפסאז'ים האלה בשלושה גלגולים שלהם. קודם כל, הגלגול המקורי, ב-1900. כאשר הפסאז' מקבל את שמו, אתם רואים, זו עוד הוכחה שאתם מקשיבים לי, כן? אני כל הזמן מקבל את ההוכחות האלה, תודה.
כאן הוא ב-1800, כאשר שני הבניינים העגולים האלה, הם שנותנים לו את שמו פסאז' דה פנורמה. הפנורמות היו המצאה בריטית. הן הומצאו על ידי תומאס פארקר, שהיה סרטט ועושה מפות, שהמציא ציור מסוג חדש. ציור בזווית של 180 או 360 מעלות, שהפר לחלוטין את ההגבלות האופטיות על היכולת שלנו לראות, שבדרך כלל גם אצל ציירים וגם אצל צופים הוגבלה, גם אם מכשור קיים, לטווח של 45 עד 50 עד 60 מעלות. הציורים הענקים האלה, הציורים הפנורמיים, צוירו על בדי כותנה דקים, מעטים מהם שרדו, והם גם הוצגו במבנים מיוחדים עגולים, שגם הם נקראו פנורמות, בדרך כלל כשהם מודבקים לקירות, כאשר הצופים מסתכלים עליהם מפלטפורמה מרכזית שדימתה את נקודת המבט של הצייר או של מי שמשקיף על איזשהו אזור, על עיר למשל, או על דרמה היסטורית כמו קרב גדול או אסון טבע גדול ממקום מרכזי. הפנורמות אפשרו בתוך בניין עירוני סגור מבט מגבוה. הפנורמות נמכרות כפטנט ומועברות לפריז, והן מוצגות בפסאז' הפנורמה, וכאשר משני הצדדים של הפסאז' נמצאות חנויות. חנויות בדרך כלל למוצרי מותרות, למוצרי לוקסוס, ובתי עסק, בדרך כלל מסעדות או בתי קפה קטנים. אתם רואים את המוסד הזה, את הפסאז' דה פנורמה, כאשר הוא כבר מידרדר. הוא הרבה אחרי תקופת הזוהר שלו שהסתיימה פחות או יותר ב-1850-1860. מהתחלת המאה ועד אז, באזור מאוד מצומצם של פריז, עוד לפני השיפוצים והבינוי של הברון אוסמן, נבנו לפי הערכות שונות בין 30-40 פסאז'ים, חלקם מאוד מפוארים, כן, פסאז' האופרה, פסאז' שואזל, ופסאז' קולבר, פסאז' ויוויאן, או גלרי ויוויאן וכולי. הפסאז'ים הפכו למקומות מאופשים ופחות בטוחים, וקטנים מדי לפני שהתחילו לשפץ אותם, כן, בשנים האחרונות, והם הפכו לאנכרוניסטים עוד לפני שנבנו בתי הקולבו הגדולים, למרות שבראשיתם הם כן עשו שימוש, אם כי שימוש מוגבל, בחומרי הבנייה הטיפוסיים של המהפכה התעשייתית שהצבענו עליהם בפעם הקודמת, כן, כמו זכוכית תעשייתית, ברזל מחושל וברזל יציקה, וזהו הפסאז' היום. למרות שהפסאז'ים איבדו את זוהרם תוך תקופה קצרה באופן יחסי, הם זכו לחיי על מוות בדמיון המערבי ובדיון הסוער על המודרניות בפריז. וזה באופן מיוחד בגלל עבודתו המקוטעת, הבלתי גמורה והאמביציוזית מאוד של ההוגה היהודי הגרמני ולטר בנימין, שסיים את חייו בנסיבות טרגיות לאחר עליית הנציונל סוציאליזם כגולה ב-1940, ושהזכרתי אותו בקיצור נמרץ בפגישה הראשונה שלנו. בנימין שתיעד את המודרניזציה של פריז ונמשך כבמטה קסם לפסאז'ים, השאיר אחריו קרוב ל-950 עמודים
בלתי ארוכים של דיון בפסאז'ים ובמבנים אחרים של המודרניות בפריז. זה היה פרויקט שלם שהוא גם קרא לו פרויקט הפסאז'ים. והטקסט כולו כתוב באופן מקוטע, באופן מקוטע שמזכיר לנו במידה מסוימת את החוויה של הולכי רגל בעיר, שצועדים בעיר ברגליהם כאשר הם אינם יכולים לקבל תמונה שלמה פנורמית של הנוף העירוני, אלא הם מתבוננים ברחובות ובמבנים מגובה הרחוב. ולטר בנימין, שהושפע כמובן מאוד מקרל מרקס, קשר את הפסאז'ים לסוג המודרני הייחודי של הקפיטליזם. והפסאז'ים, הוא אמר, הנציחו בחנויות שלהם סחורה מסוג חדש לחלוטין. הסחורה או הקומודיטי שהייתה לה, היה לה ערך שונה לחלוטין מהערך המסורתי של סחורות. ערכה של הסחורה, כשהיא הוצגה בתוך הפסאז'ים, הוא אומר לנו, בחנויות שבהם, ונראתה דרך חלונות ראווה, לא היה ערך העבודה. הוא גם לא היה בהכרח ערך השימוש, מה שאנחנו קוראים לו use value, כן, בדבר, של דבר שאנחנו קונים או רוכשים. היה לה ערך של חליפין, ויותר מכך, הסחורה, מה שאנחנו קונים, הפכה לפטיש, למשהו שאנחנו סוגדים לו, משהו שאנחנו משתוקקים לו. הסחורה, ההתבוננות שלנו על הסחורה, window shopping, שוולטר בנימין איתר אותו כמתרחש בראשיתו אל מול החנויות של הפסאז'ים בפריז ובמקומות האחרים, התופעות הללו היה בהם גם היבט כמעט מיסטי ורגשי, קשר חדש בין קונים לבין הסחורות שהם מתבוננים בהם. הפסאז'ים האלה מצד אחד יצרו שחרור אצל קונים וסוג חדש של השתוקקות, אבל מצד שני הם הגבילו אותם למסגרת של הקפיטליזם התעשייתי והמסחרי לדבריו. ביחד עם הפסאז'ים הנציח ולטר בנימין את הדמות המיתולוגית כמעט של הטיפוס העירוני המודרני החדש. וזהו כמובן המשוטט בעיר או הפלנר. האדם המשוטט בעיר, שוטטות שאין לה בהכרח מטרה, שמסתובב בעיר, שמתבונן בחנויות שלה, שבקי בעיר משום שהוא מכיר באופן אינטימי את אבני המדרכות שהוא דורך עליהם, שהשוטטות שלו בעיר איננה מחייבת משום שאין לו מעורבות חברתית. הוא מצליח להסתובב בעיר מבלי להתקשר לבעיות חברתיות או כלכליות או פוליטיות של השוכנים בה. הוא מייצג סוג חדש של פנאי. עכשיו, שימו לב שאני מדברת עליו בלשון זכר. ואני מדברת עליו בלשון זכר משום שלא רק בנימין, אלא גם המשוררים והסופרים בני המאה ה-19 שהנציחו את דמותו של הפלנר, עוד הרבה לפני שארל בודלר, כבר משנות ה-20 של המאה ה-19, יש לנו חיבורים על משוטטים כאלה שמסתובבים בגדה הימנית בין אזורי החנויות או המבנים היותר יוקרתיים שלה. המשוטט היה אדם עם פנאי, בדרך כלל בורגני, ועל פי רוב
ולעמיתו של דבר ברוב המכריע של המקרים גבר. משום ששוטטות של נשים ובמיוחד של נשים בורגניות בעיר לא נתפסה כמהלך מכובד. אישה ממעמדות הביניים על פי רוב לא נעה באזורי הקניות של החלקים המערביים של העיר. נשים מהמעמדות האלה דווקא כן נעו באזורים המזרחיים, באזורי העוני, כי שם הן פעלו כפילנטרופיות ואחר כך כעובדות סוציאליות וכיוצא בזה. אבל שוטטות של נשים לא נתפסה בעין יפה. בצד הפסאז' והפלנרים, המרחבים הללו, מתפתחת בפריז ובלונדון גם חנות מסוג חדש. וזוהי חנות יצור כלאיים שניצבת בין החנות המשפחתית, הקטנה, המסורתית, לבין בית הקולבו. וזוהי חנות שבפריז קוראים לה מגזן דה נובוטה. זאת אומרת שמוכרת חידושים שונים שמיוצרים, מוכרת יותר מאשר סחורה אחת, אבל על פי רוב אלה יהיו טקסטילים ומעט דברי סדקית. החנויות הללו יעסיקו יותר עובדים, הן על פי רוב תהיינה גדולות יותר, הן אפילו יעשו אקספרימנטים במסחר, והם נושאים שמות שהם שמות מאוד מקומיים, שמות על שם השכונה שבה החנויות האלה ממוקמות בדרך כלל, שמות שנושאות את שם הסוחר, או למשל שנושאות את שם הפעילות של המסחר. וכך למשל החנות או בו מרשה שתהפוך להבית קולבו באירופה מ-1867 מתחילה את דרכה כמין חנות כלאיים כזו שניצבת בין שני הטיפוסים שאנחנו הזכרנו אותם. כך למשל גם המתחרה הגדולה שלה, החנות שנקראה ללובר, היא נסגרה לפני כמה עשרות שנים, ובזמנו נמצאה באזור הפלה רויאל, בדיוק באזור הפיתוח של הברון אוסמן בתוך פריז. גם כמה מהחנויות הגדולות בניו יורק, בפילדלפיה או בשיקגו, כמו למשל רשת החנויות של היזם E.T. סטיוארט, שבעצם הוא נחשב ל... מייסד דגם חנות הקולבו הראשון בארצות הברית, והוא קורא לו גם מרבל פלאס, כן? ואחר כך הוא מתאר אותו אפילו כקריסטל פלאס, הוא דוגמה שלה. אפילו חנויות כמו מרשל פילדס, כמו לורד אנד טיילרס, או כמו מייזיס, כן? התחילו את דרכם במעבר לחנות החידושים הגדולה יותר. אבל הגל של חנויות הקולבו איננו חייב את ראשיתו לחנויות מכל הסוגים הללו, למרות שהתפתח מהן, ולעניות דעתי גם לא לפסאז'ים. המוצא שלו הוא ברור, וזהו התערוכה הגדולה, ובאופן ספציפי הקריסטל פלאס, אשר שימש לו כהשראה. הקריסטל פלאס, המבנה התערוכתי הגדול, על המימדים שלו, המונומנטליות שלו, על האופן שבו הוא השתמש בטכנולוגיות של בנייה, וגם בטכנולוגיות של הצגה, של ספקטקלה, של סחורות מאוד מגוונות, כל אלה באו מן התערוכות הגדולות. ובעלי החנויות הגדולות אפילו הצביעו במפורש על הקשר שלהם כמציגים וכסוחרים לתערוכות הללו. וכך למשל וויליאם וייטלי,
הבעלים של וייטליז אהב לספר כיצד הביקור שלו בנעוריו בקריסטל פלאס שינה את כל השקפת עולמו לגבי מסחר ולגבי הסוגיה כיצד חנות צריכה להיראות. השאלה היא בכלל לא אם הוא ביקר במקום או לא, אם הוא המציא את הסיפור או לא. עצם הסיפור מלמדת אותנו עד כמה הקריסטל פלאס ומבני התערוכות היו מרכזיים בראיית העולם של האנשים האלה. וגם המייסד של אובו מרשה, אריסטיד בוסיקו, שהתחיל את החיים שלו באופן מאוד צנוע. הנער הכפרי הזה היה שוליה של רוכל, הגיע לעיר הגדולה לפריז, נכנס לעבודה בחנות כזבן, התחתן כנהוג עם מי שהכיר בחנות, ואז רכש לעצמו חנות שוב מגזן דנובוטה, וממנה התקדם לחנות הגדולה המפוארת. גם הוא מציין את ההשפעה של מבני התערוכות על בניין החנות. יתרה מזאת, אובו מרשה, חנות הקולבו, הייתה כל כך אמביציוזית שהיא בעצמה הציגה בתוך מבני התערוכות הגדולות מבנים שלה, ששם היא פרסמה סחורות של החנות. ולא רק בתערוכות העולמיות בפריז, אלא אפילו בתערוכות עולמיות בעולם כולו. למשל, לתערוכת קולומבוס בשיקגו ב-1893, אובו מרשה שולחת ביתן. זאת אומרת שקודם כל, החנויות מושפעות מהמבנה, מהטכנולוגיות ומהסוג החדש של ראווה. כאן יש לכם את בניין הקריסטל פלאס, שאתם זוכרים עוד מהפגישה הקודמת, על השימוש המסיבי שלו בחומרים של המהפכה התעשייתית הראשונה. בבתי הקולבו החדשים משתמשים בזכוכית, כאשר חלונות הראווה הגדולים הם האטרקציה המרכזית, כי לא מכירים חלונות ראווה בסדר גודל כזה, ובוודאי שלא מכירים חלונות ראווה שמסתרעים על פני סדר גודל כזה. עכשיו, פחות צנועה ממנה היא אובו מרשה, שאתם רואים אותה כאן בפרסומת שלה די מוקדמת. באובו מרשה המונומנטליות של בניין התערוכה, הגודל שלו, ניכרים בבניין. החנות החדשה חולשת על לא פחות מאשר ארבעה רחובות, כן, הרי דה סברה, רי דו באק, רי בבילון והרי וולפו, בגדה השמאלית של הסן. וכאן החלונות לאורך כל הבלוק שאנחנו מסתכלים עליו, השימוש בברזל שאיננו מקובל באופן כזה במבנים, והאימוץ של ארכיטקטורה מונומנטלית נאו-קלאסית שמשתלבת בבנייה של פריז שעושה הברון אוסמן, מקים בתדהמה את המבקרים בחנויות הללו. הרעיון הזה, אתם רואים כאן את אובו מרשה, במבט מלמעלה, כן, את הדומיננטיות שלה בנוף, את האופן שבו היא חולשת על בלוקים שלמים, והאופן שבו משלבים אותה בנוף העירוני ומציגים אותה בפרסומת כצומת דרכים. ואם נמשיך הלאה, אני דילגתי כאן כדי שתראו את הגלגול של החנות הזאת בחנות האמריקאית בריטית, Selfridges, שנפתחת בכל תרועות רם בלונדון, ב-1909, לאחר קמפיין ממש פרוע
בעיתונות שמפרסם אותה, לכל תזמורות חמת חלילים, כשכל עשרות חלונות הראווה שלה, שמונה הקומות שלה, העמודים הנאו-קלאסיים שלה, והשילוב של אלמנטים של מתכת בבניין, כן, מפרסמים אותה. תראו אותה על הבלוק, שוב, החנויות חולשות על רובע, בין אוקספורד סטריט לבין מצד אחד דיוק סטריט ומצד שני אורצ'רד סטריט. מרקס אנד ספנסר הם עדיין לא סוחרים בקנה מידה כזה בתקופה, לבין האזור הסמי כפרי שמאחוריו מוליבון ויליג'. כמובן שההקמה של המתחמים האלה, הסמי תערוכתיים של החנויות, נראים שונים לחלוטין. גודל, מונומנטליות, הייחודיות של המבנה, היו מאפיינים של התערוכות הגדולות העולמיות. ומאפיין נוסף שלהם שהזכרנו בפגישה הקודמת, הוא ההנחה של מארגני התערוכות שהמבנה התערוכתי מסוגל להכיל בתוכו את כל העולם באמצעות חפצים וסחורות. אמרנו שמבנה התערוכות העולמיות מציגים ומסווגים מאות אלפים של מוצגים של יצרנים שונים מערי המטרופולין ומן הקולוניות. החנויות מתחילות לעשות דבר מאוד דומה. הן מציגות את עצמן כאוניברסליות וכמודרניות בעת ובעונה אחת. אחד הדברים שהכי קוממו את הסוחרים הקטנים שמחו כנגד ויליאם וייטלי, היו העובדה שהוא קרא לעצמו קצת בשחצנות the universal provider, כן? הספק האוניברסלי. אבל האמביציה העולמית הזאת מצלמת את הראייה שמניחה שבחנות הכל בו צריך להיות הכל. לא סחורה אחת, אלא כל הסחורות האפשריות תחת אותה קורת גג. אני שוב אדלג. החנות מבפנים, וזהו מבט פנימי לחנות פרנטום, שום שופינג לא יראה אותו דבר אחרי הקורס הזה, כן? להפך, זאת אומרת, הוא יהיה היסטורי, כן? אקדמי. עכשיו, פרנטום שהוקמה באמצע שנות ה-60 של המאה ה-19, עוברת שינוי משום שהיא נשרפה ונבנית מחדש בסופה של המאה. בצד הזה מחלקת הבשמים שלה, אבל אתם יכולים לראות את המבנה הפנימי, המבנה הפנימי של החנות שמשותף, מזכיר לכם מבנה של מה? מהפגישה הקודמת? של בנייני התערוכות העולמיות. כאשר פנים החנות הוא מאוד גרנדיוזי, הוא מאוד מפואר, הוא משתמש בחומרים של זכוכית וברזל, ויתרה מזו, לכל חנות שמכבדת את עצמה, כמובן של פרנטו, של אובו מרשה, לגלרי לפייט, יש הכיפה הפנימית, כן, המכניסה אל הבניין את השקיפות ואת האור, ומסביב הטרסות או המרפסות שמציעה או מאפשרת לקונים לצפות בסחורות, להקיף אותם בעיניהן. זוהי חוויה שונה לגמרי של התבוננות בסחורה ושל שליטה בה, מאשר של הולך הרגל המתבונן בפסאז'ים מגובה המדרכה. החנות הציגה דבר נוסף מלבד מבנה חדש או גרנדיוזי.
היא הציגה מערכת מסחרית שונה לחלוטין. ראשית המבחר, חנויות הקולבו חדלו לאחסן רק אריגים או אופנה. הם הציגו עשרות ואחר כך מאות מחלקות שמכרו גם רהיטים ונעליים וחפצים לבית ומוצרי ספורט ומוצרי ברזל או פרזול, והיו המקומות הראשונים שהחלו להציג מחלקות לציוד לילדים ולתינוקות, וסימלו את המודרניות בכך שהם הציגו למשל חידושים כמו האופניים, או אחר כך המכוניות, ואופניים היו הסמל של האישה המודרנית והגבר המודרני, וסימלו שחרור ותנועה חופשית, כמובן שלאחר מכן בין שתי מלחמות העולם המכוניות. את השפע הזה ישבו הרבה פעמים לשפע של בזאר אוריינטלי, אבל החנויות הקולבו לא פעלו על פי רציונל השוק הפתוח. ראשית, משום שהמחירים בהן, וזה היה חידוש גדול, היו קבועים. הם היו גם זולים. זולים בצורה או באופן ניכר מהמחירים בחנויות המסורתיות הסטנדרטיות. ואפשר היה למכור בזול בגלל שמחזור הסחורות היה גדול כל כך. ומחזור המחירות, זאת אומרת מחירות לקהל צרכנים המוני, היה חדשני ויחיד במינו. וכך האינטראקציה בין מוכרים, אמרנו הם על פי רוב זבנים, לבין קונים וקונות, אינם בהכרח כלכליים, אלא הם חברתיים. יתרה מזאת, התשלום היה בקש. הסיבה שהחנויות הללו יכלו להציג כל כך הרבה סחורה ולגלגל כל כך הרבה כספים, הייתה שהם לא קיבלו אשראי. וזאת שוב בניגוד לקנייה ולמחירה בחנויות הקטנות. אבל, וזה כמובן עומד בניגוד להתפתחויות של מודלים של אשראי בכלכלה מסביב, שדיברנו עליהם בפגישה הרביעית שלנו, כששוחחנו על קפיטליזם גדול וקפיטליזם קטן, כן, כל בנקי האשראי וכולי, החנויות עצמן, שהרבה פעמים נבנו על קרדיט של כל הבנקים והחברות שדיברנו עליהן, לקונים שלהם אינן מאפשרות את האשראי הזה. מה שמניע את השיטה הוא מנגנון פרסומת. מנגנון פרסומת שהוא ממש חריג בחדשנות שלו. הבעלים של אובו מרשה, כן, אריסטיד בוסיקו, או למשל של החנות ללובר, או למשל הזוג ארנסט קוניאק ומרי לואיז ג'יי, שהם הבעלים של לסמריטן, כן? החנות לסמריטן, גם כן מתחרה גדולה מאוד של אובו מרשה, שניצבת על גשר הפונטנף. וכמובן גם גורדון סלפריג'ז אחר כך בלונדון, משתמשים בפרסומת. והפרסומת לא מתכוונת רק לתת אינפורמציה כפי שפרסמו בעולם המסורתי, היא מבקשת למשוך את הקונים לחנות, לפתות אותם, לעורר בהם רצון לרכוש את המוצרים ולהפוך את הביקור בחנות לחוויה. לחוויה ויזואלית ולחוויה של פנאי. ולכל חנות יש רפרטואר של פרסומת, קטלוגים,
פרסומות בעיתונות, אחר כך שלטי חוצות מאוד גדולים, שלטים באומניבוסים, על מרכבות, ברכבות התחתיות הנבנות בערים, בלוחות שנה מיוחדים, בסדרה של קלפים ושל ספרונים או של בלונים, בסדרות כאלה לילדים. ואתם יכולים לראות בדוגמאות שבפניכם, כן, הבית של בון מרשה מבטיח כמובן סחורה זולה יותר מאשר בכל מקום אחר וסחורה אמינה. או כאן למשל החנות הזאת, ושימו לב הכל הולך על גודל, כן, החנויות של בון מרשה הן הגדולות ביותר, הן הקולוסליות ביותר, הן הזולות ביותר, הן הקומפרהנסיביות ביותר, משום שהן מאגדות בתוכן סחורות מ סוגים שונים, גם ב... רגע. או למשל, סלפריג'ס בלונדון, הפרסום של החנות הופך לפרויקט של הבעלים שלה, גורדון סלפריג'ס, שמבקש להביא את המודרניות האמריקאית לרחוב הקניות הלונדוני. סלפריג'ס בז לחנויות כמו וייטליז, כן, ושאף להוסיף להן חידושים נוספים, וכאן אנחנו רואים את החנות אשר מציעה את הכל לבעל, לאישה, לילדים וכן הלאה. או בפרסומת שלפנינו, Selfridges, כן, Lady London, לונדון מקבלת במתנה את המוסד החדש ביותר שלה, וזה Selfridges. והיא מופיעה כאן כאישה מחונפת, שיש לה, יש בה, בלבוש שלה מוטיבים קלאסיים, הראש מאותר ב מבנים לונדונים, והיא מגישה לעיר את החנות החדשה שלה. עכשיו, לא רק שהחנות יוצגה כלב העיר, היא יוצגה גם כלב של המדינה ושל האומה. כל חנויות הקולבו החלו לפתח את הטכניקה של קנייה בדואר באמצעות קטלוגים. והמכירה בקטלוגים הפכה ממש לאימפריה, עד כדי כך שאם למשל אובון מרשה מוכרים, נאמר, עושים 5 מיליון מכירות מתוך יותר מ30 מיליון בשנים הראשונות להקמתן, בראשית המאה ה-20, ב-1902-1903, מתוך 190 מיליון מכירות בשנה, כמעט 34 מיליון הם באמצעות הקטלוגים שלהם. הקטלוגים הבטיחו סטייל וטעם ומוצרי צריכה למי ששכנו בפרובינציות. יתרה מזאת, קטלוגים מכרו לאימפריה ומכרו גם לקולוניות, וכאן בפניכם למשל קטלוג משנות ה-90 של המאה ה-19, אשר מציע לא רק אריגים שונים לנשים, אלא גם דוגמיות של הבדים עצמם בקטלוגים, וקטלוג מאוחר יותר מ-1931, שהוא חלק מקטלוג הקריסטמס, מציע כל דבר, החל מצעצועים וכלה באביזרים שונים לבית. הקהילה של הקונים מוצגת כקהילה לאומית, כן, כסוג של קומיוניטי הצורכים ביחד מוצרים שונים. החנות לא רק מכרה עולם, היא גם הכילה אותו על שפע המחלקות שלה ועל שפע מחסני הענק שלה ומשרדי הדואר שלה והמחסנים ואזורי המיון של הסחורות ואולמות קריאה וספריות ומקומות מפגש ואחר כך בתי קולנוע. יתרה מזאת,
בתוך חנות הענק התקיים גם עולם חיים של העובדים בה, או לפחות חלקם. החנויות האלה העסיקו אלפים של עובדים, אבל הם גם הסעידו אותם והלינו אותם. אחד המנהגים בחנויות הגדולות במאה ה-19 הוא שזבנים וזבניות, בייחוד הצעירים ביניהם, מתגוררים בחנות עצמה, בנפרד, גברים ונשים, אוכלים בה, לומדים בה, מתחנכים בה, מקבלים בה קורסי ערב, בשפות, בקריאה, בנגינה או בספורט. ברור למה בעלי החנויות עושים את הדברים האלה. הם מנסים לקיים מערכת פטרונית. הם מיישמים בתוך החנות עצמה איזה מבנה, אם אוכלים שם וגרים שם ומתחנכים שם, בית ומשפחה. המשפחה המסורתית, הפטרונית של העולם הישן. ויותר מכך, החנויות מדברות על עצמן גם כעל בית עסק גדול, אבל גם כמשפחה. המשפחה של אבו מרשה, משפחת סלפריג'ס וכולי. הראייה הזו משמרת ישן וחדש. החדש ברור. זוהי מערכת שמתנהלת על פי רציונליזציה של הייצור. הרציונליזציה באה לידי ביטוי בחלוקה של החנות לאגפים או למחלקות שונות, בסיווג של הסחורות, בשיטות התשלום, ברישום המדויק של מהלכי הקנייה והמחירה, במדים שמוכרים ומוכרות, כן, לובשים בחנות, במשמעת הברזל שנכפית עליהם. היא באה לידי, אבל מצד שני, החנויות הללו משדרות פטרוניות, והן מציעות לעובדים שלהם חסות. למשל, חלק מהחנויות הללו מנפיקות למוכרים, למוכרים שעברו תקופת ניסיון של 5 או 6 שנים, מניות בחנות. הן נותנות להם קרנות גמל, הן מציעות להם תוכניות פנסיה, הכל בפיקוח. הן הופכות את החנות למרכז עולם החיים שלהם, אבל יחד עם זאת, הן מנחילות להם ערכים לא סתם של משפחה, אלא של המשפחה הבורגנית. הקוד בחנויות הללו, למרות הסיסמה שלהן שהן דמוקרטיות, שבהן עולם המוצרים פתוח בפני כל, וזה הרי העיקרון המרכזי של התרבות הצרכנית, שכל אחד יכול לקנות. לא משנה מה הם האמצעים הכלכליים שלו או שלה. האידיאולוגיה הצרכנית היא כזו, וזו הייתה הרטוריקה של החנויות הגדולות. אבל בפועל, פועלים לא יכלו לקנות בחנויות הללו. ויתרה מזאת, הקוד שלהן היה קוד בורגני. הקורסים השונים שנותנים לזבניות וזבנים, כן, לימוד שפות, נגינה בפסנתר, לימוד צייף, זה מה שבורגנים עושים בשעות הפנאי שלהם. יתרה מזאת, קוד הלבוש. זבן לא יכול להיכנס לחנות הזו בקומטה כמו פועל. הוא צריך להיכנס אליה בכובע צילינדר. זבנית צריכה להתלבש כמו בורגנית. זאת אומרת, הופכים את העובדים בחנויות הללו לנציגים ולמפרסמים של אתוס החיים הבורגני, שמאוד מדגיש את הביתיות, את הדומסטיות, את המכובדות, את החסכנות ואת האיפוק. עכשיו, מלבד זאת, החנויות עצמן משכפלות את החלוקה של המרחב העירוני לשניים. מצד אחד הם מקומות ציבוריים, אבל מן הצד השני, החנויות הללו בפנים, במחלקות שלהם, בנויות כמו בית
מהודר מאוד של המעמד הבינוני או של הבורגנות, על הריהוט שלו, על השפע שלו וכולי. ולכן בגלל שהחנויות מהוגנות, בורגניות ומייצרות מרחב בטוח כזה, בטוח לנשים מהוגנות לקנות בהם. אותם נשים שלא יכלו להסתובב בחופשיות ברחובות הערים, היו משוחררות או חופשיות להסתובב בתוך החנויות עצמן. החנויות יצרו מרחב מוגן שבו אפשר היה לעסוק בפעילות או בטרנסקציה כלכלית שנחשבה כלא טהורה, משום שהכלכלה נחשבה למשקפת את כל מה שלא מוסרי בשוק. אבל כאן הפעילות הכלכלית מוכנסת אל תוך החנות שמדומה לבית. כמובן שתופעת החנויות הרצון לקנות ופרקטיקות של קנייה שהם יצרו בקרב קהל קוראים ענקי זכו לביקורת מאוד גדולה. הביקורת באה מכל מיני כיוונים, היא באה מצידם של אנשי דת שגינו את חטא הבזבזנות באופן מיוחד בצרפת מקתולים. היא באה מצד אנשי השמאל הפוליטי באותה תקופה שראה בתופעה של החנויות ביטוי מובהק של חברת שפע שסגורה לחלקים שבה. החנויות גם זכו לביקורת של רופאים ושל פסיכיאטרים שראו בקנייה בבית הקולבו מנגנון שמייצר תופעות פתולוגיות, החל מאובדן שליטה של כל הנשים האלה שפתאום רואות את הסחורות, או גברים שהופכים לנשים על פי, נשים על פי דעתם, וחלה בתופעות כמו קלפטומניה. זאת אומרת, יש גל של פרסומים על קלפטומניות בחנויות הגדולות בשנות ה-70 וה-80 של המאה ה-19. השילוב שבין הערצת מוסד החנות והביקורת הנוקבת עליה באים לידי הביטוי המובהק ביותר שלהם בטקסט של אמיל זולה או בונר דה פאם. הטקסט שלו קודם רואה אור כמו כל רומן בתקופה בכתב עת, בכתב העת ז'יל בלה. ואז הוא מתפרסם ב-1883 והופך לשלאגר מן המדרגה הראשונה. אמיל זולה הוא הסופר החברתי והפוליטי, אולי המרכזי ביותר בצרפת אחרי ויקטור היגו. הוא מזוהה עם הפוליטיקה של הרפובליקה הנאורה, אחרי שבאמצע שנות ה-90 הוא מתערב במשפט דרייפוס, כן, עלילת דרייפוס שבה הקצין היהודי בצבא הצרפתי הוכפש כבוגד בצרפת. סולקו ממנו כל אותות הכבוד והדרגות שלו והוא נאסר. אמיל זולה היה הדרייפוסר הבולט ביותר כאשר הוא פרסם ב-1896 את המאמר הגדול שלו ז'קוז, אני מאשים, שבו הוא האשים את הרפובליקה בטיוח, את הכנסייה בהתעלמות מן האמת, את הימין הקתולי המסורתי הצרפתי, וביקר ביקורת נוקבת את האנטישמיות המסיבית של הרפובליקה השלישית בצרפת. אבל אמיל זולה הפך לפיגורה משום שהוא תעד את המודרניות ואת השינויים שהיא הביאה בעיר הגדולה. הוא עשה את זה בכמה רומנים שלו שמתארים תופעות של אנשים שרוצים לחטוף את המודרניות והישגיה, ובאופן מיוחד כסף ומה שקשור אליו, ונפגעים ממנה.
באלכוהול, בזנות, אובדן נכסים וכולי. ברומן שלו, כן, אושרן של הנשים, הגיבור הראשי, בניגוד לרומנים האחרים שלו, אינו דמות אנושית או דמויות אנושיות, אלא חנות קולבו. זוהי החנות שנושאת את השם של הרומן, אובונר דה פאם. אמיל זולה בעצם לקח את החנות אובון מרשה, ובהיותו סופר נטורליסט בדק אותה, חקר אותה, בחן את התוכניות שלה, תצפת עליה, והוא העביר אותה ברומן מן הגדה השמאלית של הסן ללב הגדה המערבית, שם הוא משכן אותה לאורך בלוקים של רחובות שחוו את תהליך הבנייה של הברון אוסמן. וכך הוא מתאר את החנות הזאת כפי שרואים אותה הסוחרים הקטנים הנפגעים ממנה. בחנויות הקטנות שבשכונה תססה באותו זמן התרגשות גדולה, ואפשר היה לראות את הפרצופים החיוורים של הסוחרים הזעירים צמודים אל החלונות, עסוקים בספירת המרכבות הראשונות שנעצרו מול שער הכבוד החדש ברחוב נב סן אוגוסטן. מול השער הזה הגבוה והעמוק, שימו לב, כאכסדרה של כנסייה, התנוססה קבוצה דמויות סמליות, התעשייה והמסחר, אוחזות ידיים. כן, החנות תופסת גוש שלם של בניינים, והסוחרים הזעירים רואים את הרמות הסחורות מבעד לזגוגיות השקופות שפערו את הבית כולו לאור יום. במרכז, משער הכבוד, היה אולם רחב שהלך מקצה אחד למשנהו. מדרגות ברזל עלו מקומת הקרקע, וגשרי ברזל נמתחו מקצה לקצה. האדריכל הצעיר המאוהב בעידן המודרני בנה את השלד כולו מברזל. שימו לב למשפט הסיכום, ואתם זוכרים את הדימוי של הקתדרלה מבנייני התערוכות הגדולות בפגישה הקודמת. זאת הייתה הקתדרלה של המסחר המודרני. איתנה וקלה, מיועדת להמון רב של לקוחות, עולם שלם גדל כאן. הקתדרלה הזאת משקפת גם את היחסים בתוך החנות, את היחסים בין גברים לנשים שבאים לידי ביטוי מובהק ברומן שמתפתח בין מנהל החנות וכתב מורה, שכנראה בנוי על בסיס דמותו של אריסטיד בוסיקו, ודניז בודו, שעושה את דרכה כזבנית ובסוף הופכת למנהלת מחלקה ולאשתו של בעל החנות. מצד אחד נראה כאילו זולה מציג תמונת עולם מיסוג'נית, שבה הבעלים של החנות והחנות שמים להם למטרה לעשות מניפולציה לא סתם על הקונים, אלא באופן מיוחד על הקונות, לכבוש אותן, לפתות אותן לקנות. וזולה מתאר את התהליך הזה במונחים מאוד מגדריים, כאשר בעל החנות אוקטב מורה עומד אחרי סיום של מכירת סוף העונה בקומה העליונה, ומסתכל על הלקוחות האחרונות שעוזבות את החנות זכותות. הוא היה זה ששלט בהן כך, הוא זה שהחזיק אותה נתונות לרחמיו, על ידי זה שערם סחורות בלי הרף, הוריד את המחירים, מיסד את ההחזרים, נהג אבירות והפעיל פרסומת. יצירתו הקימה דת חדשה. את מקום הכנסיות תפסו החנויות. הוא מתפקד ככומר, והנשים מתפקדות בטקסט הזה ומיוצגות כקהל מאמינים שבאופן מיסטי נבלע אל זרועות הכנסייה הקתדרלה הזו. אבל לאמיתו של דבר, הראייה של זולה עצמו מורכבת יותר, משום שיחסי הכוח בתוך החנות אינם קיצוניים, בינאריים וחד משמעיים. אוקטב מורה תלוי בלקוחות לפרנסתו,
בדיוק כפי שהן תלויות בו ואולי יותר. נשים עושות אותו, נשים מלוות לו כספים, נשים למעשה מפעילות את החנות ומנהלות אותה. יתרה מזאת, היום היסטוריונים וחוקרים של תופעת הצרכנות כבר אינם מדברים על צרכנות במושגים של מניפולציה, של מפרסמים, של בעלי חנויות ושל משקיעים, והם כבר לא רואים בקונים יצורים פסיביים. להפך, מקובל לראות בתרבות הצרכנית תהליך שבמקרים רבים סייע לשלב אוכלוסיות בתהליכים של קבלת אזרחות ויתר מעורבות בחברה ובמדינה. התהליכים הללו לא התרחשו רק בקרב צרכנים בתקופה של מלחמה או של מצור, כמו נגיד בקומונה בפריז שעליה נדבר בפגישה הבאה, או בזמן מלחמת העולם הראשונה שבה צרכנים או קונים וקונות היו מאוד אקטיביים ודרשו גם דרישות פוליטיות. הדבר הזה התרחש גם בתקופה של שלום. והדוגמה המובהקת ביותר לפוטנציאל בתרבות הצרכנית של סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20 לפעילות שהיא חברתית ופוליטית בולט מאוד בלונדון. בלונדון כל בעלי החנויות הגדולות שיווקו סחורות לחברות ולחברים בארגונים הרבים אשר דרשו ומחו בנושא הענקת זכויות בחירה לנשים, מה שנקרא הסאפרג'. לנשים לא הייתה זכות בחירה בבריטניה עד 1918, עד 28, הן קיבלו אותה אז בהדרגה. בצרפת עד 1918, בצרפת לא הייתה להן זכות בחירה עד 1944. החנויות פרסמו את הפרסומות שלהם בביטאונים סופרג'טיים ומכרו את המדים של הסופרג'יסטיות. כמובן שהיה בכך חשבון כלכלי ופרסומי, אבל עצם קשירת הקשר בין החנות לבין נושא או אישיו פוליטי משקף את האופן שבו בעלי חנויות קונים ומוכרים הסתכלו על החנות עצמה. סלפריג'ס כחנות המודרנית ביותר ציידה את הארגון הסופרג'יסטי הרדיקלי ביותר, הווספו, Women Social and Political Union. הם סיפקו להם את המדים. עכשיו, והנשים במהלך הזה היו רחוקות מלהיות רק קונות פסיביות. במרץ 1912, בערב מפורסם שנקרא ליל הזכוכית, תוך שעה מאות קונות מאוד מכובדות הפכו מקליינטיות ללוחמות גרילה אורבניות, כאשר הן ניתצו מאות חלונות של חנויות לאורך אוקספורד סטריט, וסטבורן גרוב וריג'נס פארק. סלפריג'ס יצאו בזול, אבל בחנות למשל סוואן אנד אדגר בריג'ן סטריט הויטרינות נהרסו לחלוטין. לונדון כולה סערה ובמיוחד בעלי החנויות. איך יכולות קונות להפוך ללוחמות מיליטנטיות לאזרחות? לקוחות השיבו בפוסטרים הבאים, אין בליבנו עליכם בעלי החנויות, להפך, אנשים הן ידידותיכם הטובות ביותר. בלעדינו ובלעדי תמיכתנו, מה יקרה לעסקים שלכם? האיום במנשר הזה היה ברור. אזרחות פוליטית היא תנאי לסגסוג המסחר.
הנוכחות של קליינטיות וקליינטים בספירה אחת צריכה להיות הכשרה להשפעה שלהם בספירה האחרת. צרכנות מזכה באזרחות ושותפות אזרחית. חנות הקולבו, וכאן אני מסכמת, חנות הקולבו הגדולה הייתה תופעה עולמית וטרנס-אטלנטית, ובאותו זמן גם תופעה עירונית של ערי המטרופול, פריז ולונדון. בזמנה היא הייתה שינוי רדיקלי. לא רק שינוי אדריכלי, ולא רק שינוי מסחרי, אלא היא חוללה שינוי בכך שהיא קבעה את כללי הקנייה והמחירה, ועיצבה את תרבות הצרכנים המודרנית. היא הפכה לאתר של המודרניות. מצד אחד היא נחשבה כמקום מסוכן, מצד שני היא נחשבה כמקום משחרר. מצד אחד החנויות האלה שיקפו ערכים מסורתיים של בית, משפחה, תפקידים ברורים לנשים ולגברים, אבל מצד שני בחנויות האלה ודרך הפעילות שבהם כל הזמן גבולות והגבלות נחצו, ובין היתר במעבר מן הצרכני אל הפוליטי. אני מודה לכם.